בוקר טוב לכולם. כמה תמונות אתה יכול לצלם? הרבה? זה וידאו. אני פשוט עושה סרט וידאו כזה. לא מבזבז. שני שפתרה לא, היא לא חושבת לראות אותנו. רצינו את הכביש. אנשים היום המולדת? קודם כל שתדע לך. רוצים עכשיו את הכביש? תפתחי מזאת עושים כמו השעה כזאת, אני מצטרנית לסיבות הפתח. נפצע בנשים. יודעת שיש גם לא היום מולדת גם. זה לא לפעמים קצרות? לא נראה? לשיר? יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. אפילו אורלי הופתע. כן, טובה הולכת ומשתבחת. שלום. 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 מה אתה עושה? מה אתה עושה פה? איך הגעת? היי, איך עזבו אותך? איזה מבצע. כל היום זה רק יש לי משהו לשים עליי. אומרים, כל כך אני מתכנן כאלה דברים. כן, פה גם כוח מצליח. כן, משהו. אז חשבת משהו? צצנו. היו כל מיני דברים שחשבתי. אמרתי, אני לא עכשיו יותר מדי, מה אכפת לי להיות מופתעת? כן. אבל היא כל הזמן מחפשת. כן. רגע. רגע, לא אמרת לי שזה... ולהביא את סבתא, איזה יופי.